ואנחנו פותחים בשיחה שבעיניי היא הכי מעניינת, המאבק, המלחמה שמנהל ראש הממשלה בנט, הוא ממש הוריד את הכפפות בעניין הזה, הוא סימן את הלא מתחסנים כמי שמפיץ את המחלה, ממשיך להפיץ את המגפה, יגרום לזה ששמונה מיליון יישארו בבית, וזה מעורר שאלות מאוד מאוד קשות, כל הזמן מסבירים לנו, אני מחוסן, כל הזמן מסבירים לנו שמי שמחוסן הוא מוגן, שההגנה עובדת, שההגנה אפקטיבית, שההגנה חזקה. מצד שני אומרים, צריך בוסטר שלישי. למה צריך בוסטר? עם ההגנה חזקה, מה קורה פה עם פייזר? מה קורה בהסכם עם פייזר? למה מסכנים אותי האנשים שלא מתחסנים? למה צריך לנהל נגדם מאבק כזה ולא לנהוג בשקיפות? בהסברה, בשכנוע, בשותפות, בסולידריות, למה צריך להמשיך את כל החולאים של הממשלה הקודמת, של היעדר שקיפות ואי חשיפת ההסכם עם פייזר, יש שני הסכמים, רק אחד חשוף, וגם זה שחשוף לא רק שהוא מעורר שאלות, הוא גם מושחר לא מעט. בן אדם שאתם לא רואים אותו,